סוד, אחים יקרים, זה לא סוד בכלל שאנחנו נמצאים בתקופה של כל משבריך וגליך עלי עברו. התקופה היא מבולבלת. אנחנו ממש נמצאים במצב של צרה רודפת צרה. ממש ככה. אתה כבר לא יודע איפה לשים את הראש שלך. אתה כבר מנער את עצמך ככה מהאבק של הקורונה, אתה מקבל פצצה במירונה, ניערת את עצמך במירונה, קיבלת פצצה בירושלים, אחר כך מלחמה עם הערבים, כשזה נגמר, מלחמה על הבית, מלחמה על התורה, מלחמה על המצוות, מי שיניח תפילין ברחוב, או מי שינסה לשדל איזה אדם לחזור בתשובה והוא קטין, אז 6 חודשי מאסר, כל מיני חוקים שונים ומשונים, שכל מה שתעשה נגד הדת, ממש אשריך. והגמרא אומרת, אין בן דוד בא עד שתכלה מלכות הזלה מישראל, שנאמר בחרת הזלזלים במזמרות. זלזלים, רבותיי, הם החוט הכי זולה, הכי הזויה שיכולה להיות, היא שתקום להם לעם ישראל ואחרית הימים. לא יכולנו לדמיין משהו יותר גרוע ממה שעכשיו. אתם יודעים מה זה? אם זה לא היה עצוב, זה היה מצחיק. רבי רפורמי יהיה שר הדתות, אתם חושבים על הסיטואציות האלה? משרד ה... איך קוראים לזה? אוצר ביד של מיודענו, שאינו חשוד כלל ועיקר חלילה לגעת בכסף שאינו שלו, מר אביגדור איווט הצדיק, שנקי כפיים ובר לבב, שיצא ממש נקי אחרי המשפט, ממש מדהים. ורבותיי, והרשימה עוד ארוכה, והכי הזוי בעולם, כשמגיעים לתת כסף לחרדים, זה ייחודים, וזה חרדים, וזה בושה למדינה. ופה הולכים לתת 53 מיליארד לשונאי ישראל. רבותיי, להשכלה כללית, רק לקבל, שמה שמקבלים כל הישיבות, כולל ישיבות ההסדר, בשנה זה מיליארד. 53 מיליארד זה 53 שנה של ישיבות. אתם מבינים על מה אני מדבר? אז... איפה כל העקרונות והאידיאולוגיות והבלבול המוח האלה של כולם? בשעת מבחן. אתה היום מסתכל ואתה רואה, אחים יקרים, בואו תהיו אמיתיים. יש אידיאולוגיה אחת שקוראים לה תורה. מעבר לזה, דעו לכם, אין מילה כזאת שקוראים לה אידיאולוגיה. זה בלבול מוח אחד גדול. הכל לפי מה שנוח לי. מה מתאים לי עכשיו, זה מה יהיה. עיין ערך בנט. מה בנט? אומר מילה, אומר הפוך, אומר מילה, אומר הפוך, אומר מילה, אומר הפוך, אומר... בואי נה, זה הזיה, אם זה לא היה עצוב, זה היה מצחיק, אבל זה מטורף. זה פשוט לא להאמין, אין שום עיקרון שהוא לא שבר, והוא לא שובר והוא לא ישבור. לא מבחינת ביטחון, לא מבחינת דת, לא מבחינת... כלום, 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 כלום. אין שום דבר. רבותיי, אתה רואה את זה מצד של בנט, אתה רואה את זה מצד ההוא, מצד ההוא, איפה שאתה לא מסתכל, אין ימין. איזה ימין? אין ימנים, אין... הכל עניין של סחרור, של במה, של כיסא, רק הכיסא יגדל עמק הקינה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. ורבותיי, אני רוצה לומר לכם, זה עידן של משיח. והאלילים קרות יקרתון לתקן עולם במלכות שדי. בזמן המשיח הקדוש ברוך הוא קורט את כל האלילים. כל הדברים שאנשים עשו מהם וואו ויש עקרונות ו... הקדוש ברוך הוא קורט את הכל ומראה לך מחרט הזלזלים במזמרות. הלו, אין עקרונות. מה אתה מאמין בשטויות האלה? רבותיי, אני רוצה לקחת אתכם הכי רחוק, לעבודה זרה. מה אתם אומרים על עבודה זרה? שטויות והבלים. כן, בשבילך זה שטויות והבלים. אבל מי שמאמין בה, זה משהו גדול, כן או לא? כן. כן. יש אנשים עובדי עבודה זרה, מאמינים בה בדבקות מטורפת. עד כדי כך שאני רוצה לספר לכם, מראה מסכת סנהדרין מספרת, שאליהו הנביא היה עובר על נפוחי חפן. חפן זה רעב. בר מינן נפוחי חפן, מי שראה בר מינן שלא יבוא ולא יהיה, מה שהיה בשואה, אנשים האלה עם בטן גדולה. מחמת שהם לא אוכלים, הם מתנפחים. מרוב רעב מתנפח להם הבטן, מתמלא את האוויר. אליהו הנביא מסתובב בנפוחי חפן בירושלים,
והוא ראה ילד קטן, ילד קטן, שמחזיק פסל. אמר לו אליהו הנביא, תקשיבו טוב, ילד, בוא אליי, תוריד את הפסל, זרוק אותו, תעיף אותו מהידיים שלך, תקבל עליך מלכות השם, אני אכיל אותך. אתם יודעים מה הוא אמר לו? הוא נשק את הפסל, ואמר לאליהו הנביא, חס ושלום! ונפל ומת על הפסל שלו. לתת, לקיים את הפסוק, אומרת הגמרא, ונתתי פגרי, אני לא אמיר גריד, זה כמו שכתוב בתורה, כי יש פה ציבור, אסור להגיד, פגריהם על פגרי גילוליהם. זאת אומרת שיש מציאות של אמונה בעבודה זרה. יש מציאות, אבל, כל זה, מתי? ותראו כמה זה תואם אלינו. מתי זה? רבותיי, תדעו לכם שהאמונה בעבודה זרה היא מאוד מאוד מאוד, איך נקרא לזה? איך אני אקרא לזה? מאוד תלויה על חוט השערה, אני אקרא לזה. תלויה קריאת תרנגולת. מה זה אומר? הגמרא אומרת, מסכת עבודה זרה. אומרת הגמרא, דע לך, גוי, גוי, שעובד עבודה זרה, ברגע שהוא רואה שעבודה זרה לא נותנת תפוקה, הוא לא קיבל את מה שהוא רוצה, הוא מביא הגמרא פסוק, והתכסף וקילל במלכו. זאת אומרת, הוא מקלל את העבודה זרה, הוא שובר אותה, הוא מרסק אותה תחת רגליו. הוא מחליף עבודה זרה. שמעתם? בא אומר לו, בוא נה, אתה לא מספק סחורה. אומר לו, פסל, תגיד, אתה טמבל, התפללתי אליך, למה לעזרת לי? פרק אותו. אתה דפוק. אז בוא נחפש פסל אחר. הבנתם איך זה עובד? והיום, רבותיי, זה פשוט מדהים. אני אומר לכם, זה מתחבר לי כל הפאזל. אני אומר לכם, כולם אני חושב על זה. אני אומר, אני אחכה ללילה לספר להם את זה. רבותיי, מתחבר לי הפאזל. המשיח פה, והאלילים קרות יקרתון לתקן עולם במלכות שדי. אתם יודעים מה זה שדי? שדי! זהו, כולם יגידו שקט, די, נגמר, לא מאמינים בכלום. שימו לב. עודו, מתים שם כל יום, נדבקים 800, 900 אלף איש ביום, 900 אלף איש ביום נדבקים בקורונה. מתים שם כל יום 2,000 איש. זורקים אותם כבר ברחובות כמו זבל, אין להם מה לעשות, זורקים אותם לנהר, שאוכלו אותם דגים. הם לא יודעים מה לעשות עם עצמם. אתם יודעים מה עשו בעודו? עודו זה ארץ של עבודה זרה. הם שברו את כל הפסלים שלהם, רבותיי. הם שברו את הפסלים, אמרו להם, איקס, אתם לא עוזרים לנו. עכשיו, אתם יודעים שבעודו, פרה זה קדוש, הפרה הקדושה. אם היא עוברת כביש, ויוצרת פקק, יוצרת פקק, אסור לך לצפצף לה. אוי ואבוי לך. אם היא נכנסת לך לחנות, צריך חנות ירקות, ואוכלת לך קיבי, ואוכלת לך שזיפים, ואפרסקים, פרי שעולה 30-40 שקל קילו, אסור לך לדבר. מה אתה אומר לאלוהים שלך, אל תאכל, משוגע, אתה צריך להביא לו, לשאול אותו אם רוצה סודה גם. שאלת פרה, אתה רוצה גם סודה אולי, לעשות איזה גרפס בסוף? בואי נה, בית משוגעים, רבותיי, היום בעודו שוחטים פרות ועושים על האש. הם אמרו גם הפרה לא טובה. אתם מבינים מה אני אומר? רבותיי, שימו לב, בני האדם כבר לא מאמינים לא בימין, לא בשמאל, לא אחורה, לא קדימה, לא ימינה, לא שמאל, הבלבולי מוח. יש כדאיות, רק הכיסא. אתה מספק את הסחורה? יופי, לא מספק סחורה, אני עובר הלאה. רבותיי שתבינו, זה בדיוק, זה פשוט מדהים. בדיוק, בדיוק, בדיוק מה שקורה פרשת שבוע שלנו. חטא המרגלים. רבותיי, יש מצב שאדם פתאום מאבד את הצפון שלו. למה? מה קרה לך? מה גרם לך אח שלי לאבד את הצפון? לזרוק את הכיפה, לצורך העניין יש כאלה, לעזוב את הקהילה שלך, יש כאלה, לעזוב את בית הכנסת, לעזוב את הישיבה, לעזוב את הרב שלך, יש כאלה, לא משנה. שימו לב, הקינה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. יש קטע כזה שכשאדם מקנה במישהו, הוא יצא מן העולם. מה זה מוציאים את האדם מן העולם? ראיתם קנאים שמתים? ראיתי שלטים, ימותו הקנאים, אבל הם לא מתים. הם בכלל לא מתים. הם חיים כולכם היום, משמינים, הולכים, חיים ובועטים. אז מה? אלא מהי? מוציא את האדם מן העולם, הסביר, הוא בעלי המוסר, מוציא את האדם מן העולם, האדם הזה נמצא בעולם, אבל הוא יצא מעולמו. הוא פה ולא פה. הראש שלו כבר לא נמצא בפלנטה הזאת. רבותיי, ידעו לכם, אדם שמקנה, זה כבר לא הוא. הוא מנסה להיות מישהו אחר. הוא מנסה להעתיק את ההוא, הוא מקנה בו, הוא מנסה להיות מישהו אחר. קינה,
בנט, לצורך העניין בנתניהו, הוא מנסה להיות עכשיו נתניהו, לא בנט. הוא רוצה להביא הישג, להראות, הנה, אני פה. רבותיי, שתבינו, קנאה זה דבר נורא ביום. תאווה, וואו, אדם יוצא מן העולם. הוא כל כולו אחוז עכשיו במה שהוא רוצה, הוא לא רואה לא ימינה, לא שמאל, לא רואה כלום. הוא רואה כיסא. כבוד! וואו! רבותיי, זה דברים שהאדם נהיה כמו שיקור. שיקור אי אפשר לדבר איתו. אי אפשר לדבר איתו. אי אפשר לדבר איתו. אתה יכול, אני שואל אתכם שאלה. עכשיו בן אדם יש לו קריז, קוראים לזה קריז. קריז זה תאווה. הקריז הזה זה תאווה רצינית מאוד ומטורפת. סם, זה סם מחמם. זה מתגלמו איתו. אתה יכול להגיד לו לא, אתה יכול לדבר איתו. רבותיי, צריכים לדעת. מרגלים אנשים גדולים. זה נכון. שהם הגיעו לקו הניסיון, שהם הגיעו לקו מה שנקרא הקו המבחין בין פה לשם, שם הם איבדו את הדרך. הם פחדו, אומר הזוהר הקדוש, שכשהם יגיעו לארץ ישראל הם יפסיקו להיות נשיאים. ואוטומטית, רבותיי, שימו לב, זה אחד הדברים הגדולים. התורה אומרת שמי שלוקח שוחד, מה קורה לו? כי השוחד יעבר עיני חכמים ויסלף דברי צדיקים. מה אנשים חושבים שזה שוחד? נתניהו שהביאו לו סיגר, זה שוחד? מה זה שוחד? רבותיי, תדעו לכם, שוחד פירושו של דבר, חז"ל אומרים שוחד שהוא חד. מה חד? לא חד מלשון חד, חד בארמית זה אחד. הוא והוא, אני, ואותו אחד שנתן לי שוחד, נהיים כמו בן אדם אחד. אני חושב בשבילו. אני חושב איך להוציא אותו מהסבך. אוטומטית קיבלתי ממנו כסף, טובת הנאה, אני מרגיש אותו ואני טוען בשבילו. אני לא רואה את השני. שהוא חד. רבותיי, שוחד, פירושו של דבר, העיניים נהיות עיוורות. אבל אתה שופט! זה לא משנה מי תהיה. תהיה אפילו משה רבנו, קיבלת שוחד, אתה נמשך לשם. זה לא יעזור לאף אחד, רבותיי. זה טבע שהטביע הקדוש ברוך הוא בבריאה. קיבלת שוחד, זה לא אתה. מוציא את האדם מן העולם, אתה לא פה. אתה כבר חושב במקומו. אתה תוציא אותו בכל דרך אפשרית, ואתה תהפוך את הקערה על פיה, אתה תהפוך את המציאות כדי להוציא אותו זכאי. מסופר פעם, עליה חכם אחד, צדיק גדול היה, היה דיין, בא למשפט, בונה, הוא לא מבין, הוא שמע אתמול את הטענות, והכל היה נראה לו, כאילו אני שומע את הטענות, והוא קולט ששימון זכאי. למחרת, הוא בא להמשיך הדיון, הוא פתאום מרגיש, לא כמו אתמול, פתאום הוא רואה את ראובן זכאי. הוא אומר, בנה, משהו פה לא מסתדר לי אתמול. למה השתנה לי הראש? הוא אומר, אני עוצר את המשפט, אני עוצר את הדין, לכו הביתה. הוא הלך הביתה, הוא התחיל לבכות, ריבונו של עולם, תציל אותי מדין שקר, מדין מרומה, מה קרה לי? למה אני לא רואה בעיניים? למה אני לא מסוגל לקלוט מה הולך כאן? אתמול ראיתי טוב, היום אני קולט שהמשקפיים שלי מזוגגות. אני רואה בפזילה, אני לא רואה טוב, תעזור לי. רבותיי, הוא אומר, השם תעזור לי, והוא בוכה. הוא מכניס יד לכיס, להוציא מטפחת, לנגב את הדמעות שלו, והוא מרגיש שיש לו בתוך הכיס כסף. הוא לא ידע שהוא קיבל שוחד. הוא דחף לו בכיס שוחד בלי שהוא ידע. אמר, תראה מה זה מה שאמרה התורה, שוחד יעבר, גם אם אתה לא יודע, זה עליך, אוטומטית זה כבר עובד. אתם קולטים מה קורה פה? אתה כבר, זה כמו מגנט, זה כבר מושך לשם. הוא תפס את ההוא, צעק עליו צעקות רמות, אמרו, חציכת חצוף, פרא אדם, למה עשית את זה? הוא החזיר לו את הכסף. הוא החזיר לו את הכסף. ואו איזה פלא. פתאום, ליבו מתיישר כמו אתמול. אבל הוא אמר, אחרי שכבר זה היה, אני פוסל את עצמי עליכם לדין. לכו לרב אחר. בוטה שתבינו, שוחד זה מטורף. עכשיו, שנבין, אדם שיש לו תאווה, גם זה שוחד. אני רוצה עכשיו משהו. אוטומטית שימו לב שמה שאני רוצה לראות אני אראה, ולא את המציאות אני אראה. קחו את זה בתור דוגמה לאחד שרוצה להתחתן עם מישהי. זה הדוגמה הכי קרובה לכל אחד מאיתנו. שמתם לב שהוא פתאום נהיה עיוור? אתה מהצד רואה, בואי נה, מאיפה הוא הביא את המדרובה הזאת? בואי נה, זה חתיכת סתומה, אין דברים כאלה. הבחורה הזאת לא נורמלית. הבחורה הזאת שתלתנית, הבחורה הזאת כעסנית, הבחורה הזאת מידות נוראות, ההורים שלו רואים, אחים שלו רואים, ורק הוא. יאללה, אתם גם כן, יאללה, אתם גם מבינים כלום, החיים שלכם, בחורה טובה. איך אתה לא רואה, אהבל? ואחרי החתונה, ואחר הדברים האלה,
גידל המלך אחשוורוש את המן. פתאום עפו הצידה כל הדמיונות שלפני החתונה. אתם יודעים, לפני החתונה בן אדם סונבה. אחרי החתונה יש נפילת לחץ, כל האוויר ירד, ופתאום זאת נעמי? זה? קראתי לה נעמי שהיא נעימה? אל תקרן לי נעמי, קראן לי מרה. זה מרה זה, זה גיהנום. איפה הביאו אותה? תגיד לי איך לא שמתי לב לפני החתונה. אמא אמרה לך, לא הבנת. סבתא דיברה איתך, לא... אח שלך צעק עליך, לא שמעת. מה עכשיו? חשבת את עצמך חכם? לא! אתה פשוט היית מסונבר. אבל אם אדם לא ייתן מקום לשכל אצלו לשלוט, הוא יהיה הבן אדם הכי אומלל עלי אדמות, שתדעו לכם. ומקום שיש בו שכל, אתם יודעים איפה זה? לא בבימה. לא בכנסת. אל תחפשו שם שכל, כי שם אין שכל. אתם יודעים איפה יש שכל? שכל טוב לכל עושיהם. תדעו לכם, שכל נמצא רק במקום של תורה. בבית מדרש יושבים ולומדים מוסר, שזה הדבר הכי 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 לא אמיתי בעולם החילוני. בעולם החילוני, המציאות שלי שאני מחפש לראות כמה אני טוב, אני מצוין, אני. מה אל תעביר עליי ביקורת? למה אתה אבא שלי? מה אתה אמא שלי? אתה אומר לך מה אתה אבא שלי, ואם אבא שלו יגיד לו? מה אומר לאבא שלו? מה אתה אבא שלי? אולי הוא ממזר בכלל, מי אומר שאתה אבא שלי? גם אבא שלו הוא לא שומע, את אמא שלי? אמא שלו תגיד לו, אלא אמא, נו מה, בחכת, מה את יודעת מה חיים שלה? אז מי יכול להגיד לך משהו? אתם יודעים מי? מי? אף אחד. אף אחד לא רוצה שמה ביקורת. כי למה אתה אומר לי שאני לא בסדר? שלמה המלך אומר, אהב את המוכחים ושנא את המשבחים. מי שאומר, תאהב אותו, תדע למה? הוא מייבח אותך. מי שמשבח אותך, הוא קובר אותך. תראו לעצמכם, בוא ניקח דוגמה. היום כל אחד שלא יודע לעבוד מה נהיה, צבעי. צובע דירות. הוא בחיים שלו לא יודע אפילו לצבוע עם טוש, הוא בא לצבוע לך בית. צבעי, צבע את כל ביתך ב-1500. אבל אחר כך לגרד את הרצפה מהלכדוך שהוא עשה לך 2500. הוא יערוס לך את כל הבית. אל תדאג, אני אבוא, הריסה, בנייה ושיפוץ עליי. הריסה עליי, אחר כך תעשה בנייה ושיפוץ. כל אחד נהיה לי צבעי. פעם, שאני זוכר שהייתי ילד צבעים, זה היה מקצועני. לא חלילה שאני בא לדבר על מישהו, חס ושלום. ואני אומר, זה דבר שהוא נראה כזה קליל. בפרט היום שיש את הגלגלת, פעם זה היה עוד עם המברשת. היה נזילות, היום צריך להיות אחבל באמת בשביל לעשות נזילות, זה כבר צריך להיות באמת, לא, לא, בכלל עם ידיים שמאליות, אבל לא משנה. אבל בוא ניקח דוגמה פעם, שאחד החליט להיות צבאי והוא פתאום רואה שזה לא כמו שהוא חשב קל, עם המברשת לדעת לעשות בסדר בצורה נכונה ויפה. בא עם מישהו חבר ורואה אותו צובע, והוא צבאי מומחה ואומר לו, אח שלי, ככה לא צובעים. הוא עוזר לו? כן. אם הוא יקבל את העזרה וישמע אליו כל המוכיחים, יהיה לו הצלחה בהמשך. אבל אם הוא יבוא, תראו לעצמכם חבר אחר, בואי נה, אתה צובע חלום. אתה יודעים מה הוא תקבל לומר? הלוואי שהיית צובע רק בחלומות. במציאות זה נורא והיום. למה אתה קובר אותו? צריך להגיד לו את האמת. כמובן, בדרך נכונה, צריך לדעת איך מעבירים מסר, לא בצורה של זלזול. בוא, אני, אח שלי, אני רוצה לעזור לך. יש כאלה שגם זה לא יקבלו. מי אתה? מה אתה מבין מהחיים שלך? אני נולדתי עם מברשת ביד. קרים את אלה? הוא מברשת ביד ובלי שכל רק. עם שכל הוא לא היה. תלמד להקשיב. רבותיי, תלמד להקשיב. שלמה המלך אומר, תאהב את המוכיחים. מי שמוכיח אותך, הוא מכוון אותך לדרך נכונה ואתה תצליח. מי שמבלבל לך את המוח, אומר לך על הכיפק, על הכיפק. אני לוקח דוגמה אחרת, יותר מסוכנת, אוקיי? עכשיו דיברתי על צבע, בוא נתקח דוגמה אחרת, יותר מסוכנת. אתה נוסע בכביש, הווייז אומר לך ימינה. אתה בא לפנות ימינה, עוצר אותך בן אדם, אומר לך, אח שלי, אל תפנה ימינה. אברהם, אל תלך לשם, יבוא זאב, יאכל אותך עם. מה? זה כפר ערבי פה, ולא סתם כפר ערבי, אח שלי, זה על ערבים בתוכה, תלינו כינורותינו. אלה יעשו לך לינג', זה כפר מסוכן. אלא אתה בבית הווח, אתה ווייז אמר, הוא אמר ואי, הוא ציווה ויעבוד. ווייז, זה גזירת הכתוב. טיפש או לא טיפש? משוגע לגמרי. אחד אחר מה יעשה? חכם? תודה רבה, אח שלי, חיצלת השם, יברך אותך. שמתם לב להבדלים. אבל תדעו לכם, מי שבא לשיעור מוסר ושומע, שומע תוכח, דרך חיים תוכחות מוסר,
ודרך חיים תורכות מוסר, רבותיי, תדעו לכם. אחזק במוסר על טרף נצרע כי חייך, המוסר הוא חיים של האדם. כי מי שלא יקבל מוסר, הוא יישאר עם הדמיונות שלו ועם השוחד שיש לו מול העיניים. הוא לא רואה דברים לאשורם. הוא רואה מה שהוא רוצה לראות ולא מה שרוצים להראות לו. ואני תמיד מביא את הדוגמה הזאת. כשאני הייתי ילד, הייתי מאוד אוהב שחק כדורסל. הרבה הייתי אוהב כדורסל, כדורגל אף פעם לא אהבתי. אני זוכר שפעמים אתה זורק את הכדור לסל, אתה קולט מההתחלה שהכדור לא בכיוון. אז יש כזה מצב שאתה עושה ככה. אתה חושב שאם תזיז את הראש גם הכדור יזוז. אח שלי, מפתיע לך, הכדור יעוף בדיוק כמו שזרקת אותו. תזיז את הראש, תזיז את העין, תקרוץ לכדור, תשרוק לו. הכדור לא בכיוון, ימשיך לא בכיוון. רבותיי, ידעו לכם, אם אנחנו הולכים בקו של שקר ומנסים להזיז את הראש, אני חושב שאם הראש יזוז, יזוז גם המציאות, המציאות לא תזוז. רבותיי, המציאות, יש מאמר שאומר, המציאות זה הדבר הכי אכזרי שיש על האדמות. בעל הסולם כותב, ברור העולם ברא בעולמו שני דרכים להביא את האדם אליו. אתם יודעים מה שני דרכים? אחד, זה דרך של איסורים, ואחד זה דרך של תורה. איך אומרים? או תלמד מהשכל, או תלמד מהרגליים. והמציאות שהשם שם את האדם בה, זה נקרא דרך האיסורים. העולם כבר יביאו אותך, אח שלי, העולם עצמו כבר יביאו אותך לישורת. אתה תקבל פצצות מהחיים, שאתה תלמד יפה מאוד. אז מי שחכם, לא צריך לקבל סתירות בשביל ללמוד. החכם לומד מניסיונם של אחרים, והטיפש לומד על בשרו. למה אני צריך ללמוד מהניסיון שלי? יש לי היסטוריה מלאה, שמראה לי מה קרה לקין, שהיה הרוצח הראשון בעולם. מראה לי מה קרה לדור המבול ולדור הפלגה. מה קרה לסדום ועמורה. מה קרה, רבותיי? רבותיי, אנשים פה היום עוורים. מה אתה עושה, בנט? תגיד לי, מה אתה עושה? מה את עושה שקד? השקדיה פורחת. בנאצר יש קרחת. אתם זוכרים את זה? דרובים אנשים, משוגעים. לאן אתם הולכים? לאבדון. מה ההיסטוריה לא שפתה? תראו במהלך ההיסטוריה, אנשים שעשו טעויות, לא שילמו. שלם ישלם המבעיר את הבערה. אתה עושה טעויות, אתה נלחם בתורת השם. רבותיי, מי היה הגבר? תראו לי אותו. גוי, לא יהודי, שנלחם בתורת השם ולא קיבל זפתה. תראו לי אחד, אתם מה שאתם רוצים. לא היה ולא יהיה. המציאות נותנת סתירות בפרצוף. זו מציאות חיים. והקדוש ברוך הוא מכה. אז אני אומר, רבותיי, שוחד מעבר. וכשאדם עכשיו משוחד על משהו, שימו לב, פתאום הוא רואה דברים אחרת מאחרים. אתה מסתכל מהצד, אתה אומר, בוא'נה, הוא ממש לא נורמלי. איך הוא מסביר את הדברים ככה? איך הוא יכול להסביר את הדברים ככה? מה קרה לו? אתה יודע מה קרה לו? יש לו פשוט איזה אינטרס מסוים שהוא רוצה אותו, והעיניים שלו לא רואות. רבותיי, פעם מישהו שאלת בעל שם טוב הקדוש, תגיד לי, כבוד הרב, איך זה יכול להיות שאת האהבה כל כך קטנה יכולה להסתיר לבן אדם את הקדוש ברוך הוא הגדול? איך? שאלה גדולה. בואי נה, נשיאים. אין לנו מושג, רבותיי, מי זה דור המדבר, שלא נתבלבל. אין לנו מושג מי זה דור המדבר, מי זה האישה הקטנה שבנשותיהם. לדבר על נשיאי ישראל שהקדוש ברוך הוא, אותם נשיאים, אותם כולם אנשים, ראשי אלפי ישראל, ראשי בני ישראל, הם שנבחרו בקפידה על ידי משה רבנו, והקדוש ברוך הוא אומר לו, על פי השם, צדיק, צדיק, צדיק. השם מעיד עליו, לא עכשיו אחד אומר לך, הוא צדיק. שאלת הקדוש ברוך הוא אומר לך, צדיק, עוד אחד כזה בסדום, הייתי מחריב אותה לפני זה. איזה צדיק, צדיק, מה צדיק? בסדר, אתה אומר, מה השם אומר? רבותיי, צדיקים. נו, אז איך קרה להם כזה דבר? מה? איך כאלה צדיקים מחמת תאווה יכולים לא לראות את השם? הייתכן? שאלה קשה. רבותיי, תקשיבו טוב. שקל אחד, שקל אחד, שישימו לדיין בכיס, זה יסנבר אותו. וזה יגרום לו לשוחד. אוטומטית, זה עובד אוטומט. אומר הבעל שם טוב הקדוש. תגיד לי, שואל אותו הבעל שם טוב, השמש גדולה? השמש ענקי? אתם יודעים, מישהו סיפר לי סיפור. אומר, פעם שאלו איזה טמבל אחד, תגיד, מה יותר רחוק? ארצות הברית או הירח? זה שאלה, זה שאל שאלה קשה, אני שואל שאלה קלה. מה יותר קרוב? הירח או ארצות הברית? אומר לו, בטח שהירח. אומר לו, מאיפה, מאיזה שטיות אתה אומר? אומר לו, הנה, ראיה, את הירח אני רואה, את ארצות הברית, אני לא רואה. זה אהבל. איפה אתה ואיפה הירח? אתה יודע איזה מרחק? מרחק עצום. צריך לדעת. אומר הבעל שם טוב, תגיד לי, השמש גדולה? וואה.
לכאורה כדי להסתיר את השמש, הייתי צריך משהו ענק. שואל בעל שם, תגיד לי, אני שואל אותך, הוא שואל את התלמיד שלו, מה דעתך שאני יכול להגיד לך ששקל יותר גדול מהשמש? שקל, לא יודע, איך? אומר לו, בוא, אתה רואה, תסתכל על השמש, יופי, סגור עין אחת, אתה רואה אותה? כן. קח את השקל, קרב אותו לעין, אתה רואה את השמש? לא. מי יותר גדול? שמעתם מה קרה? שכשאני עכשיו, רבותיי, השקל מתקרב לי לעין, הוא לא הסתיר את השמש, הוא לא כיסה על השמש באמת, הוא הסתיר לי את העין. או, עכשיו תבינו, שוחד יעבר עיני חכמים. לא שהשם לא נמצא, העין לא רואה. עין השכל, יש שתי עיניים לאדם ועין שלישית. עין, שתי עיניים זה לראייה, בעין השלישית זה עין השכל שהיא מנתחת ומאבדת את הנתונים. אומרת לך, כן כדאי, לא כדאי, מותר, אסור, חנן זה הדרך. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אחים יקרים, מי שלא ילמד מוסר, מי שלא ילמד תורה, מי שילמד תורה ויחשוב שאפשר בלי מוסר, מי שיגיד לי שחושב שהוא אפשר לחיות על נאמנות לארץ ישראל השלמה, זה מאוד יפה. מצוין, נאמנות וערכים של ארץ ישראל, הכל טוב, בטח, אהבת ישראל, אהבת ארץ ישראל, אהבת תורה, הכל טוב. לקחת את זה במקום תורה, זה לא ייקח אותך לאף מקום. רבותיי, כל דבר צריך להיות מעוגן יחד עם ההלכה ועם התורה. יצאת החוצה? אח שלי, הפלגה נעימה, להתראות לך. אתה יצאת החוצה. תדעו לכם, רבותיי, המרגלים, שיצאו לדרך. הם כבר הרגישו שהלב שלהם לא בסדר. הם הרגישו שהם נמשכים למשהו אחר, הם קלטו על עצמם. אתם יודעים מה קרה ליהושע? יהושע פחד. אתם יודעים מה הוא עשה? הוא הלך למשה רבנו. משה רבנו, הרב, הרב, אני פחד. בוא, בירך אותו. ויקרא משה, מה הוא קורא לו? הושע בן נון יהושע. היה יהושע אחר מעצת מרגלים. יהושע מקבל ברכה, מצליח. כלב בן יפונה לא הלך לקבל ברכה. למה אחרים לא הלכו לקבל ברכה? למה אתם לא הולכים להגיד משה רבנו זרקו אותנו גם? הם סמכו על עצמם. מורה, עזוב אתכנו, הכל בסדר. אנחנו על הדרך הנכונה. אנחנו עושים הכל טוב. כלב בן יפונה גם לא קלט את זה, אבל באמצע הדרך הוא התחיל להבין, הדיבורים שלהם היו לא נכונים. הוא קלט שהדיבורים נגועים. אתם יודעים מה הוא עשה? ויבוא עד חברון. ועבדי חלב עקב הייתה רוח אחרת עמו. איזה רוח? אומרים חז"ל, כתוב בפסוק ויבוא עד חברון, לאן הגיע כלב? הלך והשתתח על קברי אבות בחברון. וצעק, וזעק, ושאג. אבות קדושים, עזרו לי. אני הולך על דרך מבולבלת. מנסים לשגע אותי, אני מפחד לחתור. תעזרו לי, תתפללו לשם. השם תעזור לי בזכות האבות התמונים פה. אתה התפללת? שתיים ניצלו. שתיים הצליחו. כלב בן יפונה ויהושע בן נון. אתם יודעים למה? כי הם קלטו שהמוח שלהם לא רואה טוב. הם קיבלו סייעתה. האחרים סמכו על עצמם, סמוך על סמוך, יהיה בסדר. המדרש אומר, תדע לך, יש אנשים שיש להם שם טוב, שם יפה, ומעשים יפים. יש אנשים שיש להם שמות מכוערים, אבל מעשים יפים. ויש אנשים שיש להם שמות מכוערים ומעשים רעים. ומי זה? אומר המדרש, אלה היה להם גם שמות מכוערים וגם מעשים רעים. עמיאל בן גמלי, גמלים, גדיאל בן שגדי בן סוסי, סוסים, נחבי בן בופסי, והגמרא דנה את כל השמות האלה לרוע. זאת אומרת, רבותיי, שהאדם עצמו, מצד עצמו, שם זה מהות האדם. היית צריך לשאול את עצמך, בואי נע, משהו אצלי מושך לכיוון לא נכון. ואנחנו עכשיו מדברים עליהם, זה הכי יפה, אני מת על זה שמדברים על המרגלים ועל כולם. הם היו ככה, בנט הזה, זה לא בנט, זה בנדיט. הכל יפה, אח שלי. מצוין. אני שואל אותך רק שאלה אחת. תגיד לי, מה איתך? האם אתה בסדר? עזוב את בנט, יש לו ניסיון, לא יודע מה עובר עליו, נדפק לו המוח. הוא לא מעניין אותי יותר מדי. אני כועס עליו, כן. להגיד לכם שאני לא מבין אותו? במציאות שהוא נמצא, אני חושב שאם הייתי במציאות שלו הייתי מתנהג אותו דבר. בן אדם בלי תורה, בלי יראת שמיים, בלי כלום, מה מעניין אותו? כיסא. יש לו, בואי נעים 7 מנדטים להיות ראש ממשלה, אני חושב שזה הדבר הכי עזוי שהיה פעם במדינה הזאת. לא היה,
לא היה ולא נברא. מי היה מאמין דבר כזה בכלל? אין, זה לא נתפס. זה מהלך שמימי, אחים שלי. זה מהלך שמימי. אבל אני אומר, רבותיי, בוא אנחנו נשאל את עצמנו, איך אנחנו לא נגיע למצבים כאלה נוראים? איך אנחנו? אתם יודעים איך? לצערי הרב, אני רוצה לומר לכם שאין תרופה אחרת. אני מצטער. אין שום בית חרושת שיכול להמציא אותה. יש רק מקום אחד, שאותו אחד שיצר את המחלה, הוא יצר גם את התרופה. בראתי יצר רע באדם, הוא יצר את המחלה שקוראים ליצר הרע, בראתי לו תורת ולין. רבותיי, תנסו את כל המשחות, ואת כל הכדורים, ואת כל הזריקות, שיכולים להועיל למחלה הזאת, שקוראים לה יצר הרע, חבל לכולם על הזמן. כך כותב הרמח"ל בספרו מסילת ישרים. אם בא, אם חס ושלום יש מחלה נוראה בעולם, ואין רופא שמכיר אותה ולא יודע עליה, שרק רופא אחד בעולם, הכי מומחה, וריפא אנשים, ואומר לך, יא חביבי, תקשיב לי, תהפוך את העולם, אין. רק התרופה הזאת. אומר הרמח"ל, תאר לך שהאדם הזה ינסה את הכדור הזה ואת הכדור ההוא ואת התרופה ההיא. הרי לשוטה יחשב, טיפש, זה לא יעזור לך. יכול להיות שאתה תמות מהכדורים שתיקח. אם הוא אמר לך, הרופא הכי טוב, שזה התרופה, זה התרופה. רבותיי, אומר הרמח"ל, זה לא רופא. זה רופא כל בשר ומפליא לעשות. זה זה שיצר אותך, אומר לך, תשמע. אין משהו אחר. אומר שכו לאיוב, בראתי יצר הרע באדם, בראתי לו תורת ולי, נקודה. אין משהו אחר, מה תנסה? תעשה מתנס, תעשה זה, תעשה כדורסל, תעשה כדורגל, תעשה ערבים, מה שאתה רוצה תעשה. אתה לא תגיע לעולם לישורת. רוצים לה... תמר זנדברג. נו נו, עוד שם. איזבל של הדור. אני חושב שצריך לבקש מחילה מאיזבל, אני לא מאמין שהגיע לכאלה רמות. זה מטורף. זה לא נתפס. איזבל אכפת לה שהם מניחים תפילין? אף פעם לא אכפת לה. היא לא הפריעה לאף אחד להניח תפילין. היא עברה את איזבל. היא איזבל. אתם שומעים מה שזה? זה מטורף. האישה הזאת רוצה לה... בואי נדע, הכל קשיר במדינה, הכל מותר. יעמדו לך דוכנים של, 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 של מיסיונרים. אף אחד לא יפריע להם, אפילו שזה נגד החוק. אף אחד לא יפריע להם. מי יעיז? כשזה מגיע לתורה, לא, זה, מה, זה, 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 מה אתה רוצה? מישהו תפס אותו בבוס, בוא נת, אתה מניח, תשאו שאני חונק אותך. אתה רוצה להניח, תניח, אתה לא רוצה להניח, תניח, אני עומד עם דוכן, אתה רוצה לקנות, תקנה, אתה לא רוצה, אל תקנה, אני מוכר, מה אתה רוצה? מה, מכרתי לו סמים? מה אני מוכר לו? לא, לא, לא להאמין, רוסיה. אם אתה נותן, עכשיו, לפי החוק שהיא רוצה להוציא, אני צריך עכשיו כל יום חמישי או כל שלישי או כל שני או כל שיעור שלי בשבת, אני צריך לנפות, לעשות מיפוי, להסתכל. רגע, יש פה ילדים מתחת לגיל 18, צאו החוצה. למה זה עטפה? ואתה יכול להיכנס לשישה חודשים מאסר, כי אתה עטפת לילד קטן לחזור בתשובה. ואם עטפתי לו לחזור בתשובה? תראו לי הורה אחד, אחד, אחד מכל מה שהכרתי עד היום בחיים שלי, שכועס עליי. אחד. אני מדבר אתכם על כאלה שכעסו עליי ברמות שאתם לא מבינים, רצו לשבור אותי. שבור אותי, אני הוצאתי, אתם לא יודעים, אני חושב שאולי איזה 20 שחקני כדורגל הרסתי למדינת ישראל. שחקנים תותחים. הכנסתי אותם לישיבה, למדו אצלי, ההורים שלהם באו, רבו איתי פצצות. פצצות! אומר לכם, מוכשרים ברמות על. באו ההורים, צעקו עליי. אמרתי להם, אבא, אחד קראו לו צ'רלי מיהוד, אמרתי לו, צ'רלי, עזוב, לך. אנחנו עוד ניפגש, תגיד לי אחר כך מה. אחרי זה, שעשיתי חופה לבן שלו, למדתי בישיבה. מה הוא אומר לי? אני אומר, נו, צ'רלי, מה אתה אומר על עזיבת הכדורגל? הוא אומר לי, איזה כדורגל, תראה איזה בן יהיה לי, תראה איזה... אמרתי לו, נו, אבל צעקת עליי. אה, סליחה, כפרה עליך, תראה. אז הוא היה מסונבר, הוא ראה כדור מול השמש, כדור, יכול להסתיר שמש. הוא ראה תהילה, הוא ראה רגליים רצות, הוא ראה... בסדר? בסדר. אז הוא ראה רגליים רצות. אז הוא רצה תהילה, הוא רצה כבוד. היום, בדיעבד, אחרי שזה עבר והניסיון איננו, אתה פתאום מבין שהיית מטומטם. זה מטומטם, אני מה, את זה הייתי מחליף בכדור, תראה איזה בן יש לי, תראה איזה נכדים, תראה איזה צדיקים, תראה איזה שבת. מה הייתי מקבל? ילד שרץ ונותן בעיתות, משלחי הרגל, השור והחמור, זה מה שביקשתי. אתם מבינים על מה אני מדבר, רבותיי? המציאות היא הרופא הכי טוב שיש בעולם. המציאות, רבותיי, מראה לך, אז היא מלא שחוק פינו. אתה רוצה לצחוק? אז. תמתין לאז, ואחר כך, תסתכל אחורה ותשאל את עצמך. איזה מטומטם הייתי.
איזה מזל שאמא שלי רבה איתי ולא נתנה לי לעשות את זה, אבא שלי צעק עליי. איזה מזל, אז כעסתי עליהם. יש לי הורים, איזה זה. יש הורה שרוצה ברע של הבן שלו? אני שואל אתכם שאלה. יכול להיות, אם הוא סכיזופרני ראה, סובב מחלה, אני יודע מה, מחלת נפש. אבל הורה רגיל חפץ בהצלחה של הבן שלו. יותר מהבן שלו עצמו. הקדוש ברוך הוא רוצה שנצליח או שנצליד, אני שואל. למה הוא נתן לנו תורה כששני מסכנים איתה, דפוקים איתה, חיים שלנו לא יהיו טובים? כך שבת אני אקרא אותך, אל תזוז. אל תעשן, אל תזוז, אל תנשום. אסור, אסור, בוקצ'ה, חייב מיטה, חייב סקילה, חייב זה. מה אתה? אתה משתגעתם? תניח תפילין, מודיעת לי לפניך, אל תזוז מהמיטה, זהר, תור ידיים. מה נראה לכם? מה יש פה איזה אחד שמחפש? לוקח מקל בזמן, מה הולך כאן? נו באמת, באיזה סרט אנשים חיים פה? היא רוצה להציל את הדור, גברת זנדברג. מה נעשה בלעדיה? מה שאני לא יודע מה נעשה. המצב ממש נורא והיום, עד שבאה זנדברג והצילה את הדור. גברת, חיינו לפנייך ונחיה אחרייך, והתורה תמשיך לעלות איתכם ובלעדיכם. אתם לא מעלים ולא מורידים. אנחנו נמשיך להתקיים, גם אם יסגרו את כל הברזים של עולם הישיבות, לא אלמן ישראל, ממקום אחר ישלח שלומיו, עושה שלום במרומיו כי לא חדו רחמיו. אל תדאגו, אנחנו לא מפיהם אנו חיים. רק אתם יודעים על מה אני כואב? כואב לי דבר אחד. שנותנים 53 מיליון לערבים זה בסדר. 53 מיליארד לערבים זה בסדר. זאת אומרת, אתם חושבים על הסכום? נותנים 53 מיליארד למחבלים, שיהיה להם כסף לשקם את כל האריסות ולבנות עוד בונקרים ולהביא עוד פצצות יותר חכמות כדי להגיע לכל אזור בדיוק רב. אתם מבינים על מה אני מדבר? והכל נהיה פתאום מותרים לכם שרואים לכם. בית על מה אני כואב. עזוב אותי מזה. יותר מזה. על מה אני כואב? אותה הייתה למדינה הזאת זכות. זכות ששומרת עליה בזה שהם משלמים כסף לאברכי כולל. אף אחד לא יכול לקחת את זה למדינה. אתם יודעים כמה הם מסכנים אם הם מאבדים את זה? יש לכם מושג מה שמגן עלינו את זה להרוס? אם יש משהו ששומר על עם ישראל, ומה אתה עושה? במקום לתת לאלה ששומרים עליך, אתה נותן לאויב. כך, כך. תכין פצצות, אתה שמע, אתם לא נורמליים, לא פגעתם בכלל. אתם צריכים... אתם ככה עובדים, בחייך אתה, תראו יותר, תקנו פצצות משובחות ותגיעו, תורידו פצצות כמו שצריך, מה אתם, תקנו מטוסים, תקנו טנקים, תעשו צבא, מה אתם, לא נורמלי, ערבים, הדרובים, אין לכם שכל, תלמדו לעבוד. משתלם לראות טילים, מקבלים 53 מיליארד, רבותיי, נראה לי גם אני אתחיל לראות. 53 מיליארד אני אקבל נראה לי. בואו נתחיל לראות טילים. רבותיי, זה משתלם להיות משוגע במדינה הזאת. אתה נהיה משוגע, אתה מרוויח. מה זה השטויות הללו? אז מה שאני אומר, רבותיי, זה לא מה שאני אומר, מה שהתורה מראה לנו זה דבר אחד. רבותיי, תדעו לכם, עברנו את פרעו, נעבור גם את זה. אנחנו בדרך לגאולה. רק החוכמה של כל אחד מאיתנו, רבותיי, זה ללמוד מהטעויות של אחרים. בואו לא נהיה כמוהם. בואו באמת נהיה אנשים בעלי עקרונות. אידיאולוגיה אמיתית היא תורה. רבותיי, תדעו לכם. גם אמרתי לכם, גם לזה שעובד עבודה זרה באודו, הייתה לו אידיאולוגיה מאוד ברורה. אני עובד, הוא עובד ברמינן, לא, אני את הפסל הזה. הוא לוקח את הבודה, מלקק לו את הקרחת שלו. בודה, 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 יבואו אליך הרוחות, בלילה יאכלו אותך. מה בודה, מה ייתן לך, מה יוסיף לה? אבל תדע לך, הכל זה כך תן. כל עוד אתה פסל טוב, ווואלה הולך לי, אני איתך. וואלה, פסל דיר בעלה, כמעט אתה עושה טעות, אני אשבור את אמא שלך. פתאום אתה רואה פרות מסכנות, עפות באוויר, על המנגל, ועוד הוא אוכלים פרה, אוי ואבוי, ממש חילול הקודש, רחמנא ליצלן, גבל, פרות בעודו, אוכלים פרות. אתה יודע למה? כל עוד עשית את שלך, היית בסדר. תעיד, נפל. אבל אני אשאל אתכם שאלה. שהקדוש ברוך הוא יחריב לעם ישראל את המקדש, הם בעטו בו חס ושלום. ששלח אותם לגלות, הם בעטו בו חס ושלום. ראיתם פעם, רבותיי, שהגויים עינו אותנו. מה הם צריכים להגיד? יאללה, אתה לא עוזר לי, יאללה, אני איתם. אנחנו לקחנו את הצוואר שלנו ופשטנו אותו על גבי המזבח, שחט אותי. אמרתי לכם כמה פעמים את הפשט שאומר הגאון מווילנה עליו השלום, על הפסוק, מי חמוך ישראל? עם נושה באדוני מגן עזריך ואשר חרב גאוותיך. מי כחשו אויביך הלך בעטל ומותם אותי דרור. שואל הגאון מבינה, הגאון רבי אליהו עליו השלום. מה כתוב בפסוק הזה? לכאורה הפסוק הזה לא אמיתי.
אשריך ישראל, מי חמוך העם נושם בשם, מגן עזרך אשר חרב גאוותך. אולי תזכירו לי רגע של מי הגאווה על חרבך תחיה, זה נאמר על יעקב? לא, זה היה עשיו, לא? אז מה התורה פתאום פעם בשנותו את העמו, משנה את, את העסק, ופתאום אומרת לי, תשמע, ישראל חרב גאוותך. מנתה חרב גאוותנו. תורתנו גאוותנו, אנחנו אשתם יושב ועלים, כשזה עולה מלאה חרבה, לא נמלאה צור אלא מחורבנה של ירושלים, לא נמלאה ירושלים אלא מחורבנה של צור. מלאום מלאום יאמת, שזה יורד זה עולה, שזה עולה זה יורד. ממתי אנחנו תלויים בחרב? סוס מוכן ליום מלחמה ועל השם התשוע, אנחנו תלויים בחרבות? בחרבי ובקשתי, בצלותי ובעותי, יעקב אבינו. ממתי אנחנו בחרבות? אומר הגרן, מבינה, לא הבנת. זה לא פשט הפסוק בכלל. אומר הגרן, זה הפסוק, פשט של הפסוק. אשריך ישראל, מי חמוך? אין כמו עם ישראל בעולם. יש לכם אידיאולוגיה שלא תזוז בשום מחיר. מהי האידיאולוגיה? תקשיבו טוב. מי חמוך עם נושע בשם אשר מגן עזריך, אשר חרב גאוותך. הגאווה אצלכם זה החרב. איזה חרב? לא חרב שאתה מבין לדקור. לא! להידקר! איך? ויקחשו אויביך לך. מתי החרב גאווה שלך שהאויב מנסה להכחיש לך את אמונת אבותיך? הוא אומר, או שאתה מחלל שבת או שאני שוחט אותך. או שאתה מפסיק להניח דין או שאני שוחט אותך. או שאתה לא שומר פסח ותרב משפחה או שאני שוחט אותך. ואתה על במותי מותי דרוך. בשעה שאתה תדרוך לו על הבמה ותגיד לו, יא חביבי, בוא בוא, קח את הראש. אתה רוצה את הראש? קח את הראש. אל תדאג. איך אומר לו רבי עקיבא? כי מדומן לזה רבי עקיבא? מהרוגי מלכות? לא היה רבי עקיבא. מי זה היה? רבי ישמעאל כהן גדול, אם כמדון איזו היה. אומר לו הקיסר, נו, זקן שכמותך עוד יאמין בדברים הללו. מה הוא אמר לו? הוא היה בגיל 120? רבי עקיבא היה בגיל 120. גם הוא היה קרוב ל-120. הוא אומר לו, אני ארוג אותך. אז הוא אומר לו, אולי מחר בבוקר? מה ההבדל בין היום למחר בבוקר? הוא אומר לו, אני אזכה להניח תפילין ולקרוא קריאת שמע של שחרית. אהו, הולך לעבוד. תראה על מה הוא חושב. אמר לו, אתה רציני? לא יודע, רציני מאוד. תגיד לי, אתה עדיין מאמין בשטויות האלה? חס ושלום, עפר לפרצוף שלו. פנו וודשוי, מה חייסמו. אתה עוד מאמין? אומר לו, מאמין יותר מתמיד. אמר לו, אני הורג אותך. אמר לו, אתה הורג אותי? תפיינו וודשק עוד פעם. אמר לו, מה? אמר לו, תדע לך, אם אתה לא הורג אותי, ואני צריך למות, יש לו הרבה דובים, הרבה עריות, הרבה נמרים שיקחו אותי. אתם יודעים מה הוא עשה ממנו? אז פח אותו לדוב, נמר. אתה כמוהם. אם אתה לא תהיה, זה פה דוב ואריה. אני צריך, אומר לו שהוא צריך למות. אז אתה שליח, עוד מטומטם. מטומטמים מתחלפים, אז אתה טמבל תורן. אתה תקבל את הזבתו שלך ממנו? הוא עליך שאתה נבחרת להיות המטומטם. שאתה מתעסק עם תלמידי חכמים. אבל אני? אני מחכה להניח תפילין עוד יום. הוא אומר לו, הנחת הרבה שנים. אומר לו, כל יום זה חדש. כל יום זה שמחה גדולה להניח תפילין. ואז הוא שחט אותו. רבותיי, שתבינו. תורה היא לא, זה לא אידיאולוגיה שמתחלפת. אני אתן לכם דוגמה, עוד דוגמה מבהילה לראות מה זה אידיאולוגיה אמיתית. ותראו מה זה תורה, אני רוצה שאנשים יבינו פעם אחת מה זה אידיאולוגיה. כי מבלבלים לנו את המוח עם אידיאולוגיות שמדיאולוגיות, ביבולי שכל. אין, תכניסו לראש לכם טוב, אין מילה כזאת שקוראים לה אידיאולוגיה. האידיאולוגיה, כמו שאמרתי, היא עד שהאידיאולוגיה לא מספקת את הסחורה. ברגע שהיא הפסיקה לספק את הסחורה, אין אידיאולוגיה. עיין, ערך בנט, ערך שרון, אם אתם רוצים, אבי ההתנחלויות, שהוא היה אבי ההתנחלויות, אתם יודעים, שרון פעם הגיע לכפר ערבי, הערבים היו רואים אותו, היו רועדים. פעם שרון הגיע לזה כפר ערבי, אומר לילד ערבי, בן כמה אתה? אומר לו, חודשיים 17, אומר לו, אל תהיה בטוח. עוד חודשיים, תגיע לעוד חודשיים, אני אוריד אותך לפני זה. והוא היה זה שהחזיר את עזה. שהחזיר את גוש קטיף, הוא היה זה שהחזיר את כל ההתנתקות, זה היה הוא. מי היה מאמין? איפה ליברמן? לא אשכח את זה. אם ליברמן יהיה שר ביטחון, הוא יקרע את הערבים. בטח, יביא להם 53 מיליארד, אל תדאג. אתם מבינים על מה אני מדבר? רבותיי, יש אידיאולוגיה, יש יותר הזיה מזה? מה שחשבנו כל החיים שעשו השמאלנים, דווקא הימניים ביותר עשו, שלא האמנת. רבותיי, אף אחד מהשמאלנים לא החזיר כלום בארץ ישראל. דווקא מי שהחזיר זה היה ימניים.
להזכיר לכם, את סיני, זה היה בממשלת בגין. לא שאני בא להגיד משהו על זה, אבל אתה רואה שאין אידיאולוגיות יותר מדי. דברים זזים. יש גמרא, מסכת בבא מציעה. הגמרא מספרת, שמו מה זה אידיאולוגיה, בואו תשמעו. תראו מה זה תורה. הגמרא מספרת. רבי אליעזר ורבנן נחלקו על תנורו של הכנאי. תנור שחתכו חוליות חוליות. יש דין בתורה שאומר, תנור וקיריים יוטץ. מה זה אומר? תנור חרס שבלע משהו של איסור, אין לו תקנה, שבירתו זו התארתו, לחרס אין תקנה. חרס, התורה העידה על כלי חרס שאינו יוצא מדי דופיו לעולם. הוא לא יצא החוצה, אין מה לעשות. צריך לשבור אותו. מה הדין? תנור שחתכו אותו חוליות, האם זה מתאר אותו? טוב, לא ניכנס לדין של ההלכה. בקיצור, היה מחלוקת בין רבי אליעזר לחכמים. רבי אליעזר מתאר וחכמים מתאמים. נו, מה הדין? יחיד ורבים, הלכה כרבים. איפה זה כתוב בתורה? אחרי רבים להטות. לא תהיה אחרי רבים לרעות, אחרי רבים להטות. זה דין תורה. רבים, יחיד ורבים לך כרבים, זה הלכה כרבים, זה דין תורה, נגמר. אוקיי. ורבי אליעזר מתנצח עם חכמים. הוא אומר להם, הלכה כמותי. אני אומר לכם שהלכה כמותי. אמר להם, מי מלכה כמותי? חרוב יוכיח. היה עץ חרוב בחוץ, נעקר חרוב במקומות. הוא רואה, העץ יוצא עם השורשים החוצה. אמרו לו, אין מביאים ראיה מן החרוב. אנחנו היינו רואים, וואי, איזה מופת. יאללה, הוא צודק. מראה מן החרוב. יפה מאוד, כל הכבוד רבי אליעזר. מעיף עצים, זוקף כפופים, חזק ברוך. טוב, עמת המים תוכיח אם אני צודק. רבותיי, מים יורדים? במורד, התחילו המים לנסוע הפוך. התחילו לעלות. אמרו, לא מביאים ראיה מעמת המים. רבי אליעזר, חזק ברוך, בואי נעת חזק. אבל זה לא זה. אתם יודעים מה? אם הלכה כמותי, כותלי בית המדרש יוכיחו. רבותיי, הקירות התחילו להתכופף. צעק עליהם רבי יהושע, מה אתם מתערבים? עכשיו, הקירות מסכנים פחדים. רבי אליעזר אמר להם לרדת, זה אומר להם לא לזוז, לא לעלות, תעלו, אז נשארו הקירות ככה. אומרת, אמרה, עד היום בבית כנסת הזה הקירות עומדים ככה. מהפחד של רבי יהושע, רבי אליעזר, נשארו ככה. אמרו לו, אין מביאים ראיה מכותלי בית המדרש. אמר להם, מלאכה כמותי, תצא בת קול, מה יותר מזה? תצא בת קול מהשמיים ותגיד לכם שאני צודק. יש יותר מזה? רבותיי, יצא בת קול מהשמיים ואמרה להם, מה לכם אצל רבי אליעזר שהלכה כמותו בכל מקום? מה היינו אומרים? זהו, נסגר הוויכוח. השמיים אמרו, מה? אמרו, לא, לא בשמיים היא, לך הביתה. לא בשמיים היא. מאז שתורה ירדה לארץ, שום שינוי לא יחול. התורה ניתנה לבני אדם, פה מחליטים ושם נותנים את האישור. הבנתם? חכמי ישראל מחליטים, שזה היה חז"ל מסבירים, למה המלאכים כל כך כעסו על משה רבנו שלוקח את התורה? כי הם הבינו שהבני האדם מחליטים על העולם, זהו. החלטה פה, לא שם, לא בשמיים. פה מחליטים, שם אומרים, אמן. אמרו לו, לא בשמיים. שימו לב למילים הבאות של הגמרא. יצאה בת קול ואמרה, ניצחוני בניי ניצחוני. הקדוש ברוך הוא אומר, שמע, הבנים שלי ניצחו אותי. מה? מה כתוב פה? חבר'ה, מה התוצאה? עם ישראל ניצח את הקדוש ברוך הוא, אפס לקדוש ברוך הוא, אחד להם. אדם, מה הולך פה? לא, לא, זה לא הפשט. אתם יודעים מה פירוש ניצחוני בניי? הבנים שלי אומר, הקדוש ברוך הוא, אני מתפאר בכם. אתם עשיתם לי הנצחה בעולם. אתם יודעים מה זה הנצחה? נצח. שהתורה לא תתחלף לעולם. אתם לימדתם את כולם פרק באמונה, פרק באידיאולוגיה. האידיאולוגיה לא משתנה לא בגלל חרוב, וגם לא בגלל מים שעולים. נגד הבריאה שלהם, גם לא בגלל קורות בית מדרש. אתם יודעים מה כן יכול לשנות? רק ההלכה. אפילו אם תצא בת קול ותאמר משהו וזה נגד התורה, סליחה, לא להתערב, לא בשמיים מי. ניצחו לי בניי! אף אחד לא יכול לבוא וללכת אחרי זה ולהגיד עוד מילה. תשמע, אפילו אם תצא בת קול לא יעזור לך. זה הנצחה, זה נצח, זה אידיאולוגיה רבותיי. אידיאולוגיה אף פעם לא זזה. לא משנה מה היו הסיבות והנסיבות. האידיאולוגיה נשארת. תהרוג אותי, תשחט אותי, תפריע לי. אתם חושבים, אני אשאל אתכם שאלה. מה נראה לכם? שאם יפריעו לנו, יגיעו הפריע. את יודעת מה, זנדברג תוציא חוק יותר גרוע מזה. לא שאסור החבדניקים להניח. אסור להניח תפילין בארץ ישראל. נראה לכם שאנחנו נפסיק להניח, ישימו אותך בכלא. אם, אני שואל אתכם, יש פה גבר שיגיד לי, אני לא מניח תפילין בגלל שישימו אותי בכלא? אז אני אניח גם בכלא. מה, אני אפסיק להיות יהודי בגלל איזה חוק מטופש? מי אתם שתגידו לי מה לעשות?
וזה לא כפייה חילונית, דרך אגב, אל תתבלבלו, זה לא כפייה חילונית, זה שמאלנים, שמאלנים זה גזירת הכתוב, זה... מה שהם אומרים זה הלכה למשה מסיני, מה זאת אומרת, מה אתה יכול לחלוק על שמאלנים, רחמנא ליצלן, השם רחם עליך, זה ממש כפירה בעיקר. עולם הזוי, עולם מעוות, עולם ללא עקרונות. מה שהיה פעם מותר היום נהיה אסור, מה שהיה אסור נהיה מותר, ואני תמיד אוהב להביא את הדוגמה הכי יפה בעולם. המבוגרים שביניכם בטח עוד זוכרים את הספינה של אבי נתן, ספינת השלום. פיס, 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 הוא היה משדר מעבר למים הטריטוריאנים, כי הוא היה מדבר על שלום, שלום, שלום ולהתראות. אותו אייבי שהיה מתחבק עם ערפאת, מנשק לו את הטיטול עם הצועה על המוח שלו, אז היו אומרים אז שהוא חייב מיטה. איך אתה, אסור ללחוץ יד לארגון אש"ף, אסור לדבר איתם, אסור, אסור, אסור כלום. וזה היה כל כך ברור לכולם. ופתאום רבותי האידיאולוגיה התנפצה, וזה נהיה מצוות עשה מדאורייתא לתת יד לערפאת. פתאום הלכו הביאו מתוניס את הנבלה הזה, יימח שמו ויאבד זכרו את ערפאת, עם הכפייה שעל הראש לו, עם כל הכינים והקרציות, והירחם השם מה היה שם, הגן חיות, הביאו אותו לפה עם עוד 2,000 רוצחים. ופתאום זה נהיה מותר, ומתחבקים ומתנשקים ומקבלים מדליה, וואה, מדליה, על השלום, איזה יופי, פשוט מטורף. מה שהיה אסור אתמול נהיה מותר, תגידו לי פעם רבותיי, תראו לי פעם אחת שהתורה אומרת, אתה יודע מה, שנה יאללה, נו, תאכלו חמץ בפסח, יש דבר כזה? אתה יודע מה, לא, לא, שפעמים אנשים באים אליי, הרב, אבל אני לא יכול, מה אני אעשה? ההלכה אומרת ככה, אתה לא יכול, אז תאכל. באמת רוצה שאני אעשה, שאני לך את ההלכה, מה אני יכול לשנות? מה, רב זה איזה מישהו שהוא מעל ההלכה? רב כפוף להלכה. מה הלכה אומרת? זה הרב אומר. הרב הוא לא מחליט. הוא מחליט על פי הקריטריונים של ההלכה, זה כן, הוא יכול לפסוק. אבל לברוח מההלכה? שימו לב רבותיי מה קורה לאחד שבורח מקריטריונים בתורה, אני רוצה שתבינו מה זה לברוח מאידיאולוגיה התורנית. אני מדבר איתכם היום על נושא מאוד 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 חשוב, ותשימו לב למה שאני מדבר. המדרש אומר, כתוב בתורה, פרשת מלך. כי תבואו אל הארץ, שם כתוב, שום תשים עליך מלך, והתורה נותנת שם את כל הדינים של מלך, שלא ירבה לו נשים ולא ירבה לו סוסים, וכסף זהב לא ירבה לו מאוד. שלמה המלך. אתם יודעים מי היה שלמה המלך? אתם חושבים שאתם יודעים. אנחנו לא יודעים מי זה היה שלמה המלך, אין לנו השגה. וישב שלמה על כיסא השם, מלמד שמלך על העליונים כשם שמלך על התחתונים. החוכמה של שלמה הייתה מטורפת, זה משהו שלא נתפס בשכל אנוש. והכוח הרוחני שלו היה אדיר, ממדים ברמות שאין דברים כאלה. רבותיי, אותו שלמה המלך, אתם יודעים מה הוא עשה? הוא עשה משהו שהתורה לא מרשה. רבה לו רבנו נשים, הוא רבה נשים. מותר למלך 18, הוא לקח יותר. התורה לא אמרה לו רבה לו סוסים, הרבה סוסים. לא הרבה לו כסף וזהב, הרבה לו. מה אתם אומרים? טוב, זה שלמה המלך. מה נראה לכם שכוונותיו היו? אני שומע מטומטמים. שלמה 1,000 נשים. תגיד, אתה חושב שלמה המלך זה היה שלמה מהפלאפל, יא אהבל? אנשים משוגעים. שירו מה רבנו הארי כותב. שלמה המלך רצה להביא את העולם לגמר תיקון. הוא רצה לקחת נשים מכל הזוויות, מכל האמונות, לתקן את כולם, לתקן את כל הניצוצות, להביא משיח. אבל אתם יודעים מה נאמר על זה? כוונותיך רצויות, מעשיך אינם רצויים. השם לא מרשה. תעשה כוונות מה שאתה רוצה, אבל אתה עובר על התורה, אתה בבעיה. אתם יודעים מה הגמרא אומרת? מה אומר המדרש? עלתה האות י' בפני הקדוש ברוך הוא ואמרה לו, ריבונו שם, תמחק אותי מהתורה שלך. למה כתוב לא ירבה ושלמה ריבה. תוציא אותי. אמר לה הקדוש ברוך הוא לאות י', תקשיבו מה זה אידיאולוגיה. ימחק שלמה ועוד 1,000 כמוהו, 1,000 כיוצא בו, 1,000 כמוהו, ולא תמחק קוצו של להיות מן התורה שלי. שימו לב מה הגמרא אומרת על שלמה המלך שעבר על משהו שכתוב בתורה. אומרת הגמרא מסכת סנהדרין. נוח היה לו לשלמה המלך להיות גורף בבין כל ימיו. לא יהיה שלמה המלך, לא יושב על כיסא השם, ולא יהיה שלמה החכם מכל אדם, יהיה גורף בבין. אינסטלטור מוציא חולדה שנתקעה בצינור, ולא יכתב עליו המקרא הזה. איזה מקרא? ולעת זקנת שלמה נשב היטו את לבבו מאחרי השם. שמעתם? אין שלמה הרב ההוא, לא שלמה, גם לא משה רבנו אפילו, הוא חטא נענש. האידיאולוגיה של התורה רבותיי היא עקבית עד הסוף, התהפך העולם, ייקוב הדין את ההר. זה הדין
זו הלכה, תהיה רבי אליעזר, תהיה שלמה המלך, תהיה משה רבנו, שום דבר לא ישתנה. רבותיי, שתבינו, התורה שלנו לא זזה. היום אני חושב שזה הרגע הכי גורלי והכי היסטורי, אני חושב שבשבילנו זה, זה מצד אחד פרס, זה פרס, מה שנקרא שכר לימוד. זה ללמוד ממש את האמת. רבותיי, אין אמת בלי תורה. אמת תורתנו הקדושה. כאן לא יזוז כלום. ואם מישהו זז בתוך התורה, הוא עף החוצה, לא התורה משתנה. אם היה איזה רב או איזה מישהו שעשה טעויות בהיסטוריה, הוא עף החוצה. קורח עשה טעות, עף, ויובדו מתוך הקהל. המרגלים עשו טעות, באו וקיבלו עונש, מתו במגפה רעה לפני השם, לשונם עד טבורם, והיו יוצאים תולעים ואוכלים אותם. אתם יודעים איזה מוות? אין משחקים. מי שעושה טעות, עף החוצה. דואג לאחיתופל גדולי תורה שאין דוגמתה. עשו טעויות, אין להם חלק לעולם הבא. המשנה לא מתביישת לכתוב. אתם יודעים מה המשנה אומרת? כבר אומרת, תנה, ביקשו חכמי ישראל למנות את שלמה המלך בכלל אלה שאין להם חלק לעולם הבא. מה? כן, בגלל הפסוק הזה. אולי את זקנת שלמה נשב איתו את לבבו. באה אש ותיכחה להם בספסלים. בא דוד המלך, הפכו את העולם, עד שגילו שבאמת מה שעמד מאחרי שלמה זה היה כוונת אמת, ובאמת הוא טעה בחישוב, לא נכתוב. השמיים לא מסכימים, וזה לא הולך. אבל אתה שתבינו, אין אצל חכמי ישראל הנחות. תהיה מי שתהיה, אין אצל הקדוש ברוך הוא הנחות. תהיה מי שתהיה, תהיה מה שתהיה. ברחת החוצה? אין דבר כזה, טוב, בוא ניישר את האידיאולוגיה, נכוון אותה אליך. אתה עושה שטויות הללו. איך יש כאלה היום? רפורמים, רפורמים, פורמים את התורה. איך אמר, כן אדוני, צריך לשנות את התורה שהיא תתאים לתקופה. בוא נשנה לך את המוח, גם כשנשנים לתקופה, נוציא לך כמה תאים, כי התקופה לא מתאים למוח שלך. תגיד, אתה מטומטם? מה אנשים פה משוגעים? מה זה השטויות הללו? תורה זה המוח של העולם. רבותיי, לא משנים מוח. המוח של העולם, השכל של העולם, העוצמה של העולם, מה שמניע את כל העולם זה תורה. זאת התורה לא תהיה מוחלפת. יבוא שלמה, יבוא מי שלא יהיה. כולם יזוזו הצידה והתורה ממשיכה לנסוע. זאת התורה לא תהיה מוחלפת. זו אידיאולוגיה לשמה. אל תספרו לי על אידיאולוגיות אחרות אחרים שלי. לא, על אלילים. יתרו, ראה את כל זה. יתרו, ראה כל עבודה זרה שבעולם. והוא ראה את עם ישראל. והוא ראה את התורה האמיתית. אתם חושבים שסתם עם ישראל למדו ואמרו נעשה ונשמע כל אשר דיבר עשה ונעשה ונשמע? זו סוג של אידיאולוגיה שלא שואלים עליה שאלות. נעשה. אתה אמרת? אני עושה. נשמע? בעתיד, תסביר לי. גם אם אני לא יבין אני אעשה. אני לא עושה כי אני מבין, אני עושה כי אתה אמרת. ונאמנים עליי דבריך. ודבריו חיים וקיימים ונאמנים ונחמדים לעד ולעולם ועולמים. שום דבר לא זז. זו התורה שלנו, אחים יקרים. אני אומר לכם, חבר'ה, אל תיתנו לעולם לשקר אתכם. אני מתחנן לבני האדם, אל תיתנו לעולם המטורף הזה לשקר אתכם, לשתות בכם. רבותיי, שקרנים, שקרנים, אני חוזר, שקרנים, רמאים, מבלבלי שכל, מעצבי דעת קהל, קוראים, מעצבי, עושה אותך עצוב. מעצבי, שטויות והבלים, הם רוצים לעצב לך את הדעת, אתה מבין? הוא רוצה לשלוח אתך במוח, להחליט לך מה תחשוב. לזה קוראים אמת? בתורה שלנו רבותיי, התורה אומרת לך, התורה תעצב לך את הראש. אתה תלמד תורה והפכת לאיש אחר. אתה פתאום מרגיש מישהו אחר, אתה מרגיש פתאום יש לך כוחות, פתאום אתה יכול לא לענות, פתאום אתה נהיה בן אדם יותר רגוע, יותר מתון, פתאום כיף לאנשים להיות בקרבתך שהיית מטורף לפני כן. וואו! יש לך פה פתאום כוחות להשתלט על יצרים שפעם לא יכולת. איך אני יכול בלי כדורגל? איך אני יכול בלי סמים? איך אני יכול? שמעתי מלא אנשים, איך אני יכול, איך אני יכול? ופתאום אתה רואה, בואי נה, הוא יכול, הוא יכול, הרבה יותר ממה שהוא חושב. רק לתורה יש כוח לעשות את זה. אם יש אידיאולוגיה בעולם, רבותיי, אמיתית, שיש לה קו אחד ישר, היא אף פעם לא היא לא מנסה ליישר את עצמה לפי האנשים. אתה רוצה לעלות העגלה, תעלה. לא רוצה, עוף החוצה. אתה לא עושה טובה לאף אחד. תורה לא משתנה. אני חייב לספר לכם סיפור, בזה אני מסיים. היה פעם איזה אחד, הוא היה סוחר גדול, הוא היה צריך להגיע ליריד, בלייפציג. וזה יריד, אם אתה לא הולך לשם לדן את המכה בזמן, אין, תחכה עד העונה הבאה, השם יעזור לך. ועכשיו יש לך סחורה ללכת, אתה מרוויח. לא הלכת, הפסדת. בקיצור, הוא הכין ים של סחורה, הוא היה סוחר גדול, והוא חיפש עגלון. אף אחד לא הסכים לקחת אותו. למה? הוא צריך להגיע לשם בזמן מסוים, והיה שלגים.
תקשיבו טוב, תראו זה מוח מעוות. מה קרה? הוא בא לאיזה עגלון, הוא אומר לו, אתה מוכן לקחת אותי ללייפציג? הוא אומר לו, כן. אתה מוכן להתחייב שאתה מגיע איתי בזמן ללייפציג עם כל השלגים? תראה איזה שלג, מה אתה תדאג? אתה יודע איזה עגלון אני? מה קרה לך? יש לי סוסים עם כנפיים, סוס מעופף. העגלות שלי זה עגלות שלג עם... יש לי שרשראות. אתה אל תפחד, אתה בידיים הכי טובות. אמר לו, תקשיב טוב. אני אתן לך פי שתיים. אבל בתנאי אחד. אתה עושה איתי חוזה. שאם אני לא מגיע בזמן, לא משנה מה יהיה הסיבה, אתה לא מקבל כסף, ואתה גם אתה חייב לשלם לי סכום, סכום גדול ונקב. כי אתה הפסדת אותי. אמר לו, עליי. כתבו חוזה, יוצאים לדרך. יוצאים לדרך, רבותיי, סופות של החיים. הסוסים לא רואים, העגלון לא רואה, נערם שלג שאי אפשר לזוז. בקיצור רבותיי, איזה לייפציג ואיזה מייפציג, לא דובים ולא יער. חזרו עם כל הסחורה והפסיד הכל. אומר לו הסוחר לעגלון, נו, קיימת חלקך בעסקה, לא עמדת, תשלם לי. מה פתאום? עכשיו אתה מתהפך עם מחס, אין דבר כזה. זה לא היה באשמתי, אבל כתבת שאפילו אם לא היה באשמתך אתה תשלם. לא, לא חשבתי, לא דמיינתי שעד כדי כך, חשבתי שלג רגיל, זה השלג יותר מהרגיל. בוא נלך לרב, בוא נלך לרב. הולכים לרב, אומר לו הרב, אני לא מבין מה הדיון בכלל. כתוב שחור על גבי לבן, שאתה התחייבת, אתה צריך לשלם לו. מה פתאום כבוד הרב? אומר לו, אתה חולק על התורה? יש לך שטר פה, זה תורה, התורה אומרת שטר, זה גמר. כבוד הרב, אני לא חולק על התורה, אבל זה לא ראיה מהתורה. אמר לו, למה? אמר לו, תורה זה היה בחודש סיוון, בסיוון אין שלג. בסיוון אין שלג! אז המטומטם הזה מבין שתורה זה של חודש סיוון. חודש תמוז, אין תורה. אנשים לא נורמליים. יש אנשים גם אומרים, תשמע, היום זה משהו אחר, התורה זה כבר לא מתאים. הראש שלך לא מתאים היום לדור הזה. צריך לשים לך ראש מרובע. עם ארבע קצוות שנשים לך ציציות בצדדים. דפקט! שטויות! מה זה בלבול המוח האלה, רבותיי? התורה לא זזה. מי שזזה, בני האדם, עפים החוצה. עפים, מי שטעה בדרך, מי שאתה רוצה. כל התועים למיניהם עפו החוצה, עבדו מהקהל, והתורה ממשיכה לנסוע. הרכבת הזאת טסה ודוערת, לא רואה אף אחד בעיניים. יש לה מסלול אחד, היא אף פעם לא זולגת מהמסלול שלה. אותו ספר תורה. במשך אלפי שנים, אותו ספר תורה. מישהו שיראה לי ספר תורה אחר, נתן לו מה שהוא רוצה. אותם תפילין, מישהו ראה פעם תפילין בצבע סגול? תפילין אדומות, תפילין ירוקות, תפילין עם ספוילרים, תפילין עם מרות. ראיתם? לא ראיתם. מישהו פעם ראה במקום לולב, מישהו הביא לבית הכנסת מקל של מטטה? לא ראיתם, לא ראיתם. מישהו ראה שמישהו פעם הביא סיבה, נענה ולואיזה במקום ערבות? גם לא ראיתי. שימו לב, כל היהודים, זה בדיוק אותו דבר גם. שני ערבות, שלושה הדסים. לולב אחד, אתרוג אחד. מישהו ראה פעם, מישהו בא לבית הכנסת עם פומלה? אני חיפשתי אותו, עוד לא מצאתי אותו עד היום. ותלך לזימבבואה, בכל חור בעולם, תראה אותו דבר. מישהו ראה פעם יהודי במקום לחם, מצה, אוכל בליל הסדר, בגט? גם את זה עוד לא ראיתי. אל תחפש כי לא תראה. אותה מזוזה, אותו שיעור, שליש העליון. לא זז, רבותיי, זה העם היחידי שנוסע על אותו קו, בלי לזוז. הרגו אותו בשביל זה, שחטו אותו בשביל זה. והוא עמד כמו אריה. בור עולם יהיה איתנו. רבותיי, נלך בדרך הישר. בואו נעזוב את כל המטורפים למיניהם שמבלבלים את השכל. בדרך ישרה. הולך בתום, הולך בטח. בעולם יהיה איתנו לזכות בקרוב לגאולה אמיתית ושלמה. אמן, כן, יהי רצון.